בחצי שעה הקרובה כמדי שבוע אנחנו נסכם את אירועי השבוע הפוליטי יחד איתך, יובל סגב, איתנו כאן שוב. ועם שניים, מירב סבר, רשת תקשורת וכתבת בעיתון החרדי משפחה, וגיל ביילין מתמודד בפריימריז במפלגת העבודה. נתחיל, איך אפשר שלא, בעדותה של הדס קליין במשפט ראש הממשלה לשעבר נתניהו והתגובות אליה. במערכת הפוליטית, הנה יריב לוין הבוקר בראיון לאודי סגל ודוריה למפל בגלי צהל. קודם כל, יש ויכוח עצום על העובדות. לא היו סיגרים. אין קו הספקה ואין שום דבר מהסוג הזה. ואני חושב שאם אדם ישן סיגרים מדי פעם, הדבר הזה הוא לא דבר פסול, וזה זכותו של אדם לעשות את זה. אם הוא קונה את זה מכיסו. אגב, בטח ראש ממשלה, שאני רוצה לומר לך, ואתה הרי מכיר את זה ויודע את זה היטב, שהוא לא בדיוק אדם שיכול לצאת באופן חופשי לבלות, ולא יכול לשוט סתם כי מתחשק לו ללכת לשחות בים, או לעשות טיול בחול, כפי שלא מעט אנשים כן יכולים ועושים. העדות של קליין זה לא בדיוק כמו העדות של פילבר, שהייתה ככה מלאה בעיות, יש שם משהו יותר עוצמתי וחזק. תראה, זה באופן כללי, אני חושב, תיק 1,000, תיק המתנות לעומת תיק 4,000, שהוא באופן כללי סוגיה משפטית הרבה יותר מורכבת, כאן יש סיפור שהוא הרבה יותר ברור, ועדיין יש עדיין את החקירה הנגדית, שבה ינסו עוד לערער את מה ששמענו בימים האחרונים, אבל יהיה מאוד קשה לפגוע בסיפור הזה, לנסות לטעון שלא היו כל כך הרבה שמפניות ולא היו כל כך הרבה סיגרים, ואולי נתניהו ידע פחות וכו', אבל זה לפחות הקו שמנסים כרגע לאמץ בליכוד. אני חושב שהחקירה הנגדית יותר משהיא תהיה חשובה משפטית עבור נתניהו, היא תהיה חשובה ציבורית. בליכוד שמחים שהאירוע הזה קורה רחוק מהבחירות, שיהיה זמן לשכוח, בעיקר לציבור של הימין הרך יותר, שהם רוצים להחזיר חזרה אליהם. עדיף שהסיפורים האלה על התרבות וההתנהגות של המשפחה יהיו פחות מחוברים ליום הבוחר עצמו, ועדיין ינסו שם ללכת גם בקו המשפטי וגם בקו הציבורי, על הכיוון שזו צערה, וזה לא נתניהו עצמו, הוא לא ידע הכל, הוא יכול לעשות יותר כסף בחוץ. הדברים האלה בכלל יכולים להשפיע על הציבור, זאת אומרת, האם לא כל דבר נשפט מהפוזיציה, מי שאוהב מסתכל על זה באהבה, ומי שלא אוהב לא מסתכל באהבה, כמו לפני כמה שנים סיפור עם סמלה בצבע זהב לבן או כחול שחור, אני לא יודעת אם אתה מכיר, שכל אחד ראה את הצבע שהוא ראה, ואי אפשר היה לשכנע, גם אי אפשר היה לשנות את הפוקוס בעיניים. האם משהו בכלל יכול להשפיע, או שהציבור מקובע ורק הדמוגרפיה תשתנה? בעיניי 95-96% מהציבור לא מושפעים מזה בכלל. אפשר גם לשמוע, אני חושב שזה גם רלוונטי לרוב האנשים בליכוד, שלא כל כך מתייחסים לאירוע הזה עניינית, באים להגיד שמבחינתם נתניהו בכלל לא אדם נהנתן. בואי נשמע קטע של מאי גולן השבוע שמראה ממש את זה, ואני חושב שהוא מאפיין הרבה מאוד מבחורי הליכוד. כן, אוקיי. אז רדימה, אני יכולה להגיד לכם בפן האישי משהו רגע, אני הרי אינני נמצאת בביתו של נתניהו, אינני יודעת מה היה בשנים האלו, אינני יכולה להגיד לכם בדיוק מה היה, יכולה להגיד לכם מהיכרותי האישית עם נתניהו האדם. אני לא מכירה אדם פחות נהנתן מבנימין נתניהו, ואני מכירה אותו כבר כמה וכמה שנים טובות. האיש עובד ימים כלילות, עובד מסביב לשעון, אינני ראיתי אותו מעולם, לא עם שמפניה, לא עם סיגר ולא אוכל ארוחת שחיתות. זה אני, וביליתי את השעות. מירב, רציתי לשאול אותך, מעבר לעניין הפלילי, אנחנו לא ניכנס, יחליט בית המשפט כמובן, יש פה עניין ציבורי, מוסרי, וכל מי שצופה בדברים האלה, זה מן הסתם מעורר בו איזושהי תחושה. איך את מרגישה כשאת רואה את הדברים האלה? אני אומרת, קודם כל בואי נחכה ליום שני, שאז תתחיל החקירה הנגדית, וכמו שאנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים שום דבר. כמובן אנחנו, מירב, נחכה לחקירה הנגדית, נחכה להכרעת בית המשפט, הדיסקליימר הזה ברור שאנחנו נחכה לשורה התחתונה, אבל גם על השלבים שבדרך אפשר לדבר כמובן. נכון, המהדורות נפתחו ואמרו ראיית זהב, ובסופו של דבר הוברר שזה באמת ראיית זהב, אבל לטובת נתניהו. אני אבל באמת שואלת אותך, מירב, לא על הפן המשפטי, כי לא אני משפטנית וגם את לא, אלא באמת על הצד הציבורי, אנחנו כאנשים, כנשים, שאת צופה בדברים האלה, האם זה משהו שאת מכירה מסביבתך החברתית, משהו שאת מכירה מהתנהגות שאת תופסת אותי כלגיטימית? בואי נשים אותי בצד, נסתכל שנייה על הציבור, כל דבר כזה מוסיף לליכוד עוד מנדט, בפרט שזה התקפות על שרה נתניהו, לא ניכנס לפן הנפשי של העניין, אבל בסופו של דבר זה מוסיף עוד מנדט, אני באמת כאילו, מנסה להבין, איך זה מוסיף עוד מנדט? זה מה שקורה. המציאות מוכיחה שבכל פעם ששרה נתניהו מתקפת, הליכוד עולה במנדט. היא לא נמצאת בכלל בכתב האישום, אבל המציאות מוכיחה שככל שהתקשורת תוקפת אותה, זה נכון או לא, זה מריח טוב או לא,
אבל המציאות מוכיחה שהם רק עולים במנדטים, זה לא ישפיע. מי שמשוכנע שנתניהו מושחת ונהנתן לא יצביע לו, ואת הציבור של הליכוד זה רק מתדלק ויגרום להם לנהור לקלפיות. אתה יודע, טראמפ אמר פעם, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, ועדיין יצביעו לי, ואני חושבת שזה מה שקורה כאן. זאת אמירה מאוד, אני רוצה להתעכב שנייה על האמירה הזאת, הוא דיבר ברמה של גופה בחצר, עם זיכרוני אינו מטעה אותי. כן, אני לקחתי עכשיו את האמירה הזאת והקצנתי אותה, אבל בכל מקרה, אז הוא אומר שאת בעצם משווה את הדברים שנחשפים לגבי נתניהו, באמת למעשים שהם לא יעלו לדעת, ואת אומרת בעצם שהציבור יצביע לו, לא משנה מה? אני אומרת, בואי ניכנס לפרופורציות. בסופו של דבר, אירוע זריקת המיליונים של נפתלי בנט, בגלל זה שהוא סירב לעבור לבירת ישראל ירושלים, היא חמורה עשרות מונים בעיניי לפחות מכל העדויות של הדס קליין, על סיגרים ועל שמפניות ועל כל התיקים של נתניהו ביחד. אני אומרת דבר כזה, אם זה יישאר ברף המוסרי ולא הרף הפלילי, נתניהו לא ייפגע מכך, ואפילו יעלה, אפילו מצביע כן. ימין רך. אפילו אנשים שלא רוצים להצביע לליכוד יעשו מה שהם עשו עד היום, הם סותמים את האף, ומצביעים מכיוון כן. שהם מאמינים שהוא באמת יכול לנהל את המדינה, את ענייני הפנים והחוץ שלה בצורה טובה. כל עוד זה יישאר ברף המוסרי, בפרט שמאתרגים פה אנשים אחרים, ובפרט שתיקים אחרים קרסו כאן. גיל, אני רוצה לחבר אותך פה לדיון. אני לא הולך לי לשתוק. אני רוצה באמת לשאול אותך, גיל, אם אפשר. בהמשך לדברים שאומרת מרב, אולי באמת הציבור כבר לא יכול לשמוע על משפט נתניהו, ולא משנה מה, אם יהיה צודק, לא צודק, ומה יכריע בית המשפט, כבר אי אפשר לשמוע את הדברים, יש איזשהו סובע, וכל פעם שיוצא פוש בנושא, כל פעם שיש עוד דיווח מבית המשפט, זה רק גורם לרתיעה, ובעצם תורם לנתניהו, ואולי כדאי להפסיק, לרדת מהדבר הזה בקמפיין הבחירות שלכם. אני מודה שמרב עשתה לי פה את כל העבודה, כי היא אמרה בעצמה שיש פה דברים חמורים מאוד, יש פה אפילו אנשים שעושים דברים לא יפים מהמקפצה, זה טלוויזיה ושעה מכובדת וערוץ מכובד, אז אני לא רוצה להגיד מה, אבל בכל זאת תתמכו בנתניהו למרות כל מה שהוא עושה, אז אוקיי, אז מי שהולך לא אחרי כזה בן אדם הזה, אוקיי, לא, אני הייתי בשקט, חצי שעה הייתי בשקט מרב. אוקיי, הצופים שמו, אני לא צריך לחזור על הדברים, את אמרת דברים מדהימים, ואני אפילו מסכים איתך, וזה שזה לא מוסרי. אז אולי תדבר בשם עצמך, במקום לצטט דברים לא נכונים שלי. מרב, ואני באמת, אני שתקתי איזה רבע שעה ונתתי לך לדבר. אז אני אשתוק, ואל תכניס את זה לדבר, חבל, באמת. כן, בואו, אני רוצה לשאול את הדברים, כן. להצביע לבן אדם לא מוסרי, שעושה עבירות, שזה אפילו עבירות חמורות, שזה שוחד, נגיד שהרגע אנחנו שמים בצד את התיקים האחרים, כי לא מדברים עליהם בימים האלה, זה דברים נוראים. עכשיו, מה יש לנו כאן? מה אנחנו שומעים בעדויות האלה? אנחנו שומעים דברים פשוטים, פרקטיים. איפה שמו שקית? מה היה בשקית? איך לחסות את השקית שלא יראו? זאת אומרת, זה באמת, יש שם את כל... אני לא עורך דין, אבל אני לא צריך להיות עורך דין בשביל לדעת שיש שם הכל כולל העלמת ראיות מכוונת, ויש פה מילה אחת הכי חשובה בעולם הזה הפלילי שאנחנו מדברים עליו, שיטה. יש כאן שיטה, נתניהו עבד לפי שיטה עם המיליונר הזה ועם מיליונר אחר ועם מיליונרים נוספים, הוא ידע בדיוק איך לבקש, מה לבקש, ממי לבקש, באיזה שעות לבקש, באיזה שקיות לבקש, ואיפה שישאירו לו את זה, בשביל שזה יגיע ליעד, שהיעד כמובן זה הוא ואשתו, גם אם הוא חשב שהיא שותה כמה בקבוקים פחות, והיא חשבה שהוא מעשן כמה סיגרים פחות. יש כאן דבר נוראי, ובן אדם כזה בשבילי, בשביל הילדות שלי, בשבילנו ובשביל הדורות הבאים, אסור שבכלל יתמודד לתפקיד של ראש ממשלה שצריך להניג את כולנו, ומי שעושה לו הנחה וחושב שזה רק עניין מוסרי, אבל לנהל הוא יכול, חבר'ה, אין פה הפרדה. אי אפשר שבן אדם כזה ינהל לא חנות קטנה, לא חנות גדולה ולא מדינה. גיל, אתה חושב שמפלגת העבודה, או בכלל מגוש השמאל, נכון שימשיכו לנהל קמפיין סביב הנושאים האלה?
אני אומר לך, לא צריך, זה לא עניין של לנהל קמפיין, לא צריך לנהל קמפיין, המשפט הזה קורה, את הדברים כולנו שומעים, זה לא קמפיין, עוד לא התחילו קמפיינים, עוד לא אמרו מילה אחת, עוד לא אמרו אפילו את השם נתניהו, אין עוד קמפיינים, אין עוד תאריכים לפריימריז אפילו, זה עוד לא קמפיין, זה פשוט החדשות, ואנחנו שומעים כל יום מה קורה בבית המשפט, איזה דברים קרו, ואני לפחות מצטמרר, יכול להיות שאנשים אחרים לא, אגב, מה שנאמר באולפן קודם, שעל 95% זה לא משפיע, נתניהו בדיוק על 5% האלה שזה כן משפיע, צריך להילחם, ואם זה משפיע עליהם רע, אז מצבו של נתניהו לא יהיה טוב, כי הוא צריך רק את ה-61, וזה מה שלא יהיה לו לפי מה שנאמר. כן, אנחנו רוצים לעבור למה שמסתמן כמוטיב מרכזי במערכת הבחירות הקרובה, כרגע בכל אופן, יוקר המחיה בישראל, ראש האופוזיציה נתניהו, הקמפיינר המנוסה ביותר כאן, יצא במתקפת סרטונים בנושא, בואו נראה. אנחנו נוריד את המחירים. אנחנו נוריד את המחירים ונעזור לכם. המשכנתה עולה, הדלק, שמעתם? נוריד את הדלק גם. כן. אתם רוצים שהם ירדו? כן. אז תצביעו בשבילנו. חייב להגיע בעצמי לתחנת דלק, לראות במו עיניי את המחירים. זה לא יאומן. עליות מחירים מטורפות בכל התחומים. משכנתאות, מזון, לחם, מים, הכל. חשמל. בשלושה משברים כלכליים עולמיים, אנחנו הוצאנו את ישראל מהמשברים והצעדנו אותה מעלה-מעלה. אני יכול לעשות זאת שוב, אבל חבריי ואני זקוקים לקולות שלכם. תצביעו ליכוד, ואנחנו נוריד את המחירים. אני מבינה שהסרטון הזה לא נשאר ללא מענה. כן, הסנטימנט הכלכלי הוא תמיד סנטימנט מאוד חזק בקמפיינים. לא משנה כמה יסבירו לנו שזה לא אשמת הממשלה, ושזה קשור לתהליכים גלובליים וכו'. בסופו של דבר, כשאתה עם חור בכיס, אתה מסתכל בסוף למעלה על ראש הממשלה ושר האוצר, ומבחינתך הם אלה שאשמים במידה כזאת או אחרת, לפחות אצל אחוז ניכר מהציבור. ובכל זאת, מה שנשאר לקואליציה הנוכחית למתנגדיו של נתניהו, זה לטעון פשוט לגביו. אתה בעצמך לא עשית את הדברים שאתה מבטיח לעשות היום. בואי נראה את התשובה של ישראל ביתנו לסרטונים האלה של נתניהו. אני חייב להגיע בעצמי לתחנת דלק, לראות במו עיניי את המחירים. זה לא יאומן. עליות מחירים מטורפות. אנחנו לא שותקים מחירי הדלק. אם אני אתחייב כאן שאני אקבע מחיר לדלק, אין לי את הכוח הזה לשום מדינה. לא אובמה אין את הכוח הזה. לא אובמה אין את הכוח הזה. מירב, אני רוצה לשאול אותך, איך את מרגישה שמסתדר קמפיין יוקר המחיה הזה, התמונות של נתניהו בתחנת דלק, בסופרמרקט, אל מול הנהנתנות למעשה שאנחנו נחשפים אליה במשפט שלו? יפה, שאלה שאני דווקא נדרשתי אליה, האם נתניהו יכול להיות פרזנטור של יוקר המחיה? והתשובה שלי היא כן, כי האם שר לביטחון פנים צריך להיות עבריין כדי להבין בפשיעה? האם שר רווחה צריך לגדול כנער בסיכון? אני חושבת שבן אדם בסופו של דבר נמדד בניהול, נמדד במעשים בחוץ, ולמרות כל הכיתורים ומה שנדמה כנהנתנות לא מוסרית, הוא היה כלכלן מצוין, ובכהונתו כשר אוצר, הוא עשה צעדים מאוד מאוד לא פופולריים שדי הצילו את המדינה, ולכן אני חושבת שהוא לגמרי יכול להיות פרזנטור של זה, אני לא מסתכלת לו בתוך הצלחת, ומה שקורה בחייו האישיים. עכשיו, את יודעת, בואי נסתכל שנייה לעובדות, מה באמת הם עשו ב-12 שנים להורדת יוקר המחיה. כל הזמן אומרים, לא עשיתם כלום 12 שנה, אז כן תראי, היה... תראי, בין 2009 ל-2021, נתוני ה-OECD, כמובן שיש מיליון מדדים, אבל הנתונים באופן כללי מראים שיוקר המחיה בישראל עלה ועלה, והדירוג שלנו עלה אני, ועלה. אני אתייחס... אני אתייחס למה שהשפיע לנו על החיים. גם הדלק, אגב, מירב, לפני עשור בדיוק, היה 8.25. לא, אנחנו לא כרגע בשיא כל הזמנים. לפיד בעצמו אומר שהדלק הוא עניין עולמי. נכון. אבל יש את הדברים שהם עניינים עולמיים, והם לא נתונים לשליטה של אף אחד, גם אם הוא אומר שכן או לא, וגם אם משתמשים לזה, לבחירות, אבל אני אגיד לך דברים שכן היה אפשר לקחת עליהם אחריות, ונעשו כאן ב-12 שנים האחרונות, הוזלת מחירי הסוללה, סבסוד משפחתונים, הוזלת מחירי תחבורה ציבורית שעכשיו עולים, מס הכנסה שלילי, חיסכון לכל ילד, טיפולי שיניים חינם, תמה, חלוקת מענקי קורונה, הוצאת גז,
ומה שקורה עכשיו, רק בשנה שלהם, המחירי חד פעמי עלו יותר מכפול, השתייה מתוקה. נכון, כי חד פעמי זה פשוט הרבה... המשכנתא, חלום הדירה מתרחק. חד פעמי יותר יקר מאשר שימוש בכלים רב פעמים. אני רוצה שנייה לעבור לגיל ולשאול אותך, איך לדעתך במפלגת העבודה ובכלל, אפשר להתמודד עם הקמפיין הזה? קודם כל, נורא עצוב לי באופן אישי שהאיש שפעם נחשב לקוסם וכל יכול וראש ממשלה בלתי מנוצח, זה אותו אחד פתטי מהתחנת דלק שכולנו ראינו לפני כמה דקות. זה לא ביבי. זה כבר לא אותו ביבי שאנחנו הכרנו, זה ביבי לחוץ, זה ביבי שלא יודע מה לעשות, זה ביבי שמנסה כל מיני טריקים ושטיקים, כמו שהוא אהב להגיד רק לפני שנה וחצי או שנתיים. המצב הכלכלי קשה מאוד של האזרחים, המצב הכלכלי של המדינה התייצב בשנה האחרונה, כל הרפורמות שקרו עכשיו הפוך ממה שמרב אמרה, הם אולי באמת למעט הכלים החד פעמים, אם זה הדבר המשמעותי מבחינת מרב, אז זה באמת התייקר, הרפורמות כולל בתחבורה הציבורית, זה הוזלה לתחבורה ציבורית, לנוער, לקשישים בחינם, לזכאי הביטוח. אין הוזלה, יש שוויון. נעשו פה צעדים בהחלט לטובת הציבור, ואנחנו כולנו רואים, כולנו שומעים חדשות, אני לא אעשה עכשיו תעמולת בחירות ואגיד מה קרה בשנה אחת, אבל באמת הייתה פה ממשלה שעבדה לטובת הציבור, עשתה דברים, ואני רק חושש מהאיש הזה בתחנת דלק שיבוא ויגיד תצביעו לליכוד הכל יהיה בסדר, כי הוא הראשון שיודע כמה הקורונה דפקה את העולם מבחינה כלכלית, כמה חמש מערכות בחירות שזה בין 10 ל-12 מיליארד שקל בשנתיים, כמה שזה דופק את המערכת הכלכלית. הדברים האלה זה דברים שפשוט קורים, וזה לא שעכשיו נצביע ליכוד והכל יהיה בסדר. אין קסמים, והוא הראשון לדעת את זה. אני רק רוצה להוסיף משהו קטן. אני לא מייצגת את הליכוד ואני לא מייצגת אף מפלגה. אני רק חושבת שגיל כאחד שבא ממפלגת העבודה והוא קשור למפלגת העבודה, בוודאי ירצה להגיד שהממשלה היא כל כך טובה ועושה דברים מצוינים. אני מסתכלת רק על הנתונים. השנה הזאת היא הייתה שנה מאוד מאוד קשה לכל אזרחי המדינה. לא לחינם עכשיו הייתה מחאה מאוד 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 גדולה. אנשים מרגישים שהם נחנקים, שהכל עולה בכל פרמטר, וכבר אי אפשר לדחוף את נתניהו. הכל עולה בכל פרמטר, אני מסכים איתך, אני בהחלט מסכים איתך. אי אפשר לדחוף את נתניהו לכל שיח. קשה מאוד לחיות בכל העולם. אי אפשר להגיד ביבי, רק לא ביבי. לפיד נמצא, היה נמצא בחול יותר ממה שהוא היה פה בארץ, בבתי קפה. אוקיי, זה אבל תשמעו שאתה מנהלת את משרד התחבורה מהטיק טוק. אז אי אפשר אחרי שנה לצעוק עוד פעם. זה סיסמאות, זה סיסמאות. כן, זה לא משהו שאפילו אפשר להתייחס. רק נדייק שבמחאה נגד יוקר המחיה הגיעו 150 אנשים, ואנחנו עוברים לנושא הבא. בעוד קצת יותר מחודשיים ייסגרו הרשימות לכנסת ה-25, וכבר עכשיו מדברים על איחודים בין רשימות. זהות יושבי הראש של העבודה ומרץ עשויה להשפיע על המהלך. הנה יאיר גולן בראיון היום ליובל קרני כאן בפרלמנט הצהריים. יש איחוד מפלגת העבודה, הרי אנחנו שומעים את מרץ, לא מעט גורמים במרץ שאומרים למפלגת העבודה, בואו נתאחד, נרוץ ביחד. אנחנו אמרנו ואנחנו נחזור ונאמר, וזו עמדה ראויה של מנהיגות ואחריות. פנינו תמיד לחיבורים, פנינו תמיד לשותפויות, אבל אם ידינו המושטת תישאר תלויה באוויר, אנחנו נרוץ לבד, נעשה את זה בהצטיינות, נגדיל את המפלגה, ונעשה את זה לתפארת השמאל הציוני. זה מה שאני יכול להגיד בנושא הזה. מה אתה אומר על הדברים? כמעט מתחננים, אני חושב. במרץ המצב שלהם לא טוב. אנחנו רואים גם את הקו של יאיר גולן, גם את הקו של ניצן הורוביץ, שהם מאוד מאוד דומים. שניהם מדברים על איזשהו רצון לשתף פעולה, להתאחד עם מפלגת העבודה. כרגע יתקן אותי, אולי אחר כך גיל, אם אני טועה, אני לא מכיר בן אדם אחד במפלגת העבודה שרץ לעשות חיבור כזה עם מרץ. זה מנוגד לקו הכללי, לרעיון הארוך טווח של מרב מיכאלי.
זה לא באמת משרת אותם, וזה בעיקר משרת את יאיר לפיד, שהאינטרס שלו כמובן להוריד את שתי המפלגות האלה למעלה ולהלחיץ אותן, בכל זאת להתחבר ברגע האחרון, הסיכוי לכך נמוך. צריכים להגיד שגם בתוך מרץ, אז מסכימים כמעט כולם על הרעיון של חיבור אפשרי מפלגת העבודה, אבל ביניהם, בתוך המפלגה, הרבה מאוד מחלוקות. ראינו את איסאווי פריג' שפורש השבוע ותוקף בצורה מאוד חריפה את ניצן הורוביץ. אפשר לשמוע את הקטע הזה. ניצן הורוביץ אדם ערכי. הביא 6 מנדטים, הייתה לו הצלחה, אבל צר לי מאוד, הביא 6 מנדטים, לא ידע איך לתחזק אותה. ניצן נכשל במבחן המנהיגות. יאיר גולן. תראה, יאיר גולן, בחור טוב, בחור חרוץ, אבל הוא לא חלק מההוויה של מרץ. תבין, אתה מדבר על שמאל, אתה צריך לשמר את השמאל הזה. זה הוויה, יאיר גולן לא שם. לא שם. גיל, יכול להיות שמרץ סיימה את תפקידה ההיסטורי? אני אענה גם על זה וגם על הנושא של החיבור, כי הוא מעניין כמובן. אני חושב שכל זמן שמרץ לא מביאה נושא, לדעתי הנושא המדיני, הוא צריך לעמוד בראש, בחוד החנית. כל זמן שאין באמת איזשהו נושא שמביאים לשולחן, אז נשאלת השאלה, למה להצביע לזה, למה להצביע לזה, למה לא לזה? וברגע שהמפלגה הזאת ככה, אוקיי, הצליחה ב-92, הביאה 12 מנדטים, יופי, מאז היו שנים מוצלחות יותר, שנים מוצלחות פחות. אני חושב שכל מפלגה, בתור יועץ אסטרטגי, גם ללקוחות שלי, אני אומר שהם צריכים להציע משהו, להציע נושא, לדעתי זה הנושא הביטחוני-מדיני, אחרת אין יותר מדי הצדקה להצביע למרץ, אלא נוסטלגיה. אז למה בעצם לא להתאחד? זאת אומרת, בסוף, נכון, יש הבדלים בין המצעים, אני מכירה את ההבדלים, אבל בסוף מבחינת הציבור מדובר בשני יצורים מאוד מאוד דומים, ובסוף הדבר קם ונופל על אנשים, בעיניי בכל אופן, איכות האנשים. מדוע לא להתאחד? מדוע לא לייצר איזשהו משהו חדש? אז זה קל, כי עשינו את זה. עשינו את זה לפני דקה, עשינו את זה בשני סיבובים מתוך 4 הסיבובים האחרונים, רצנו ביחד עם מרץ, והתוצאה פעמיים הייתה רעה מאוד. הבאנו 6 מנדטים, העבודה, מרץ, ואפילו אורלי לוי בפנים. זאת אומרת שאם אחד ועוד אחד ועוד קצת שווה מעט מאוד, אז כנראה שאין בשביל מה לנסות את הניסוי הזה שלא הצליח שוב. כן, ועכשיו אנחנו ניתן הצצה לצד השני של המפה הפוליטית, לימין, עם דברים שאמר מתן כהנה. חברים יקרים, על זה הבחירות הקרובות. על זה הבחירות הקרובות. האם אנחנו מדינה ממלכתית שיודעים להכיל שונויות, שיודעים להכיל מחשבות אחרות אחד מהשני, שיודעים לנהל מחלוקת, או הציטוטים האלה שציטטתי פה? כן. תראה, מתן כהנא, כמו אני חושב גם יועז הנדל, כמו צביקה האוזר קצת, הם כולם באיזשהו מצב ריחוף, נקרא לזה, בין מפלגות, וגם במקרה של כהנא זה יותר בולט, גם בין אידיאולוגיות במידה. היינו שומעים אותו הרבה יותר תקיף לימין עד לפני שנה, פחות או יותר, אנחנו שומעים אותו מאוד מאוד מתמרכז, גם בקמפיין הזה הוא מדבר על ממלכתיות וכו', הולך לכיוון של גדעון סער, אפילו אולי טיפה שמאלה מזה לכיוונים של בני גנץ, וכרגע הוא מחפש את הבית שלו במידה כזאת או אחרת. כן צריכים להגיד, עדיין גדעון סער, למרות השינויים שעשויים להיות אצלו, מחזיק מעל אחוז החסימה, למרות הגבוליות, כן. וכנראה שיש עדיין איזשהו ביקוש לימין הזה שהוא מייצג, גם אם הוא ממשיך להתרחק בכל צורה ודרך מגוש נתניהו. כן. מירב, אני רוצה לשאול אותך, נראה שגם בימין יש איזשהו, אני לא יודעת אם משבר זהות, אבל איזשהו חיפוש אחר משמעות בקרב חלק לא קטן של חברי הכנסת. תראי, אני חושבת שכבר אין ימין ואין שמאל. המפה הפוליטית מתחלקת היום לכן ביבי או לא ביבי, ובגזרה של הלא ביבי, אז גם לאיילת וגם לגדעון נדמה שאין דרך חזור, שהם חצו את הרוביקון, הרלשית לשעבר והשותף לשעבר. אני רואה שבימין היותר שמחובר לנתניהו לא מאמינים לאיילת שקד בשום צורה ולא מוכנים להטבות לדרך חזרה. הם אמרו לה, אם אתה היית אצבע ה-60, כבר היית אצבע ה-60, יכולת להפיל את הממשלה, לא עשית את זה. אז אני חושבת שלא כדאי ולא כדאי לבחון את זה בכלל בימין ושמאל. אין כאן עניין אידיאולוגי, אני לא חושבת שגדעון סער שונה אידיאולוגית מבנימין נתניהו או משטיינס שפרש או משאר החברים שלו במפלגה.
אלא יש כאן מי נמצא ומזוהה עם נתניהו ומי מוכן ללכת איתו עד הסוף. לצד השני, לאנשים שחצו את הרוביקון, ואת רואה לי גם בסקרים, שר לא עובר את אחוז החסימה, שקד לא עוברת את אחוז החסימה, אני לא יודעת להגיד איך האירוע הזה יסתיים, אבל בסופו של דבר, גם בבחירות 2022, הנושא הוא כן נתניהו או לא נתניהו, ואני רוצה ברשותך להתייחס לדברים של גולן, הוא אמר וציטט... אנחנו ממש צריכים לסיים, אז משפט אחד ואנחנו... כן, ממש במשפט הוא כתב, אני מתמודד על מרץ כדי להיאבק על דמותה של ישראל כמדינה דמוקרטית וליברלית. כן. זאת אומרת, הוא השמיט את ההכרזה של מדינה יהודית בעצם, ואני חושבת שהשמאל הציוני שהקים פה את המדינה, שייבש פה מיצות, שהיה שמאל מאוד מאוד אחר, הפך להיות כזה שב-2022 גולן אומר, משמיט את המילה מדינה יהודית, זה גולן אומר, זה לא השמאל, זה בטח לא מפלגת העבודה. כן. גיל, אני רוצה לשאול אותך, האם אתה... גיל, אני רוצה לשאול אותך, האם אתה סבור שיועז הנדל, צבי האוזר, מתן כהנה ושאר האנשים שמחפשים, יכולים למצוא את עצמם גם במפלגות כמו כחול לבן, יש עתיד? הם יכולים, ואני אגיד שני דברים קצרים, כי אני הבנתי שהזמן מסתיים לנו. אחד, יש אמרה כזאת, אין כמו בבית. זה נכון. אסור לבגוד בבייס. לא משנה אם זה טוב, אם זה רע, אם זה לטובת ממשלה כזאת או אחרת. יש בייס, שם הלב, ושם צריך ללכת. אנשים שעוברים מפה לשם, קשה מאוד לחזור, קשה מאוד למצוא את עצמם בחזרה, והרבה פעמים אנשים כאלה שגם אם בכנסת הבאה מוצאים את עצמם, אחר כך נפלטים מהמערכת כי כבר אין להם. שם לא כן. הבית שלהם ושם לא הבית שלהם. כן. הם יכולים למצוא את עצמם במפלגות כאלה ואחרות, אבל זה רק אומר על המפלגה, זאת אומרת, במפלגת העבודה למשל, הם לא ימצאו את עצמם, כי מפלגת העבודה יש לה דרך, והדרך ברורה, ואנשים כאלה שפעם פה ופעם שם, חברים, אנחנו חייבים לסיים, אז תודה רבה לשניכם. אני מצטערת, מירב, פשוט נגמר לנו הזמן. אנחנו נשמח להמשיך לדבר בהזדמנות אחרת. אז תודה רבה לכם, גיל ביילין, מירב סבר, תודה לך, יובל סגב. תודה לפייגי טרופיאנסקי, שליוותה אותנו בשפת הסימנים. עד כאן תוכניתנו לערב. שיהיה לכם סוף שבוע שקט ונעים. נתראה בשבוע הבא.